טוב, וכל ילד כאן יקבל אחר תקופת חונכות. אפילו נתתי להם רשות להקים בית משפט שלהם, שיבחרו הם את השופטים, במקום להריד שישפטו אחד השני. וכולם, אפילו מורים מותר לשפוט. פעם אחת הייתה פה ילדה כך חדשה, מאוד לא מקובלת, ילדים לא אהבו אותה, אהבו לשפוט עליה, זה מאוד כאב לי. אמרתי, החלטתי לעשות בי, ידעתי שהילדה הזאת מקובלת במקומות גבוהים, כשהיינו בגן הילדים שיחקו, התחלתי להתגרות בה, וכאילו תוך כעס שמתי אותה על ענף גבוה של עץ. והיא נורא פחדה, מתרצות, תוריד אותי! וכל הילדים התחילו לצחוק. אתה מעלים אותי לפני כל הילדים, תוריד אותי! באמת העלבתי אותה לפני כל הילדים, הרגשתי נורא. אבל אז היא אמרה את המשפט, אני אקרא אותך למשפט. כל הילדים נעצרו, את הדוקטור למשפט, נראה אותה. אני אקרא אותה למשפט, ואז מישהו צריך אליה, קחי אותו למשפט, וכולם אחריה, קחי אותו, קחי אותו, הדוקטור למשפט, ואכן עמדתי למשפט, ונמצאתי אשם, ונאלצתי להתנצל בפני כולם, בפני הילדה, ועשיתי את זה, אבל הילדה הפכה להיות גיבורה, היא הראשונה שהביאה אותי למשפט, ומאותו רגע הייתה אחת מהחבר'ה, איזה, אני כל כך שמחתי שזה עבר. כי לא קל לבוא לבית ילדים. היה לי ילד אחד, די פרוע, מילד בסטאז'ה, הוא בא עם סף פרוע והשים כל מי שבא דבר. ראשון, אז הייתה מקימים, לא היו לו מתכשירים, היינו מגלפים, הוא לא רצה להתגלח. לא רצה להתגלח כראש, ילד בן שש, אמרתי לו, סטאז'ה, תתקרבו לתנירת מותר נגול, זה הצליק אותו. ואולי מי שסיפרת אותו. והנה יום אחד, הילד הזה היה נעלם לי. ילד פרוע אמרתי, אבל כל פעם נעלם לי וחוזר. יום אחד עשיתי לו מעבר, אמרתי לו, איפה היית? מה הוא אמר לי? הייתי בבית, יש לי כנרי. נו, אז אני בורח כדי להגיד אותה וחוזר. אמרתי לו, תראה, למה שלא תביא את הכנרית לבית ילדים? אמר לי, אתה מרשה? אמרתי לו, בטח, בוא נגדל אותה כאן. אני אחכה לך, סע בחשמלית, אני אחכה לך כשתחזור. יצאתי מבית יתומים כדי לקבל אותו בחזרה מביתו, באמת הגיע החשמלית, ואני שומע רעש בתחנה. עומד שם השוטר וצועק על סטאז'ה שלי, איך אתה מחזיק כנרית כזאת קטנה בכלוב כזה קטן? זה לא דרך לגדל ציפורים, ציפור צריכה להיות חופשית, וראיתי שהדלת של הכלוב כבר פתוחה, והכנרית איננה. ואז ניגשתי לשוטר, איך אתה העזת לעשות את זה? יכול להיות שהרסת לי חינוך של שנה. השוטר הכיר אותי, כי כל אחד דבר שהכיר את הדוקטור הזקן. ולמזלי, הכנרית הייתה רגילה לכלוב לא ברכה, הייתה לה מדרכה, הוא הכניס אותה פנימה, סגר את הדלת, נכנסתי עם סטאשק לתוך הבית. ואז אמרתי, סטאשק, אתה יודע מה? אולי השוטר צדק, אתה היית רוצה לגדול בכלוב? אני לא מגדל בבית ציפורים בכלוב, אז הוא שואל אותי, אבל אני אוהב ציפורים, איך אתה מגדל? אמרתי לו, אם בבית יש חלון כפול, בחלון החיצוני עשיתי חור, ואני תמיד מפזר זרעים בין השמשות, ותמיד על איזה חלוני יש דברים. אבל איך אני אגדל את הכנרית? אמרתי לו, תשמע, יש לי רעיון. באמת, כנרית כזאת קטנה צריך לגדל בכלוב. נגדל אותה שתגדל, ולאט לאט נרגיל אותה לחופש. ואז נביא כנרית אחרת ונגדל. הרעיון הזה הוא היה לי עוד רעיון, היה לי תוכנית רדיו, לא תאמינו, בזמנים ההם, לא היה עוד מה שאתם מכירים. תוכנית רדיו שכולם בזמן הזנה הכי טוב בבאסה, כולם האזינו. ילדים היו כותבים לי מכתבים, אני הייתי מקריא אותם ברדיו ועונה להם ברדיו. כל הילדים חיכו לשעה הזאת של התוכנית לשמוע את התשובות של הדוקטור. יום אחד אני מקבל מכתב, מילד אחד שכותב לי ככה, אני לא אוהב ללמוד, אבא תמיד כועס עליי. אז מה, כאילו היחיד שלא אוהב ללמוד? אבל אני רציתי לקנות אופניים. ואבא לא היה מוכן לי לקנות אופניים, כי אני לא לומד. אמרתי לו, תראה אבא, יש עכשיו מבחן, אני מבטיח לך שאני אצליח במבחן אם תקנה לי אופניים. אבא אמר, אוקיי. היה לי נורא קשה, אבל למדתי. היה לי נורא קשה, סבלתי, אבל הצלחתי במבחן.
ועכשיו אבא לא רוצה לקנות לי אופניים, אומר שאין לו כסף. עכשיו, אני קראתי את זה בפריים טיים. אני ידעתי שכולם משיבים, בטח גם השכנים שלו, לא נעים להקריא מכתב כזה לאבא, אבל כאילו השכנים. קיוויתי שגם האבא מקשיב. הילד הייתי בטוח. ואז אמרתי לפני כל דבר שהאבא יקר, הבטחות צריך לקיים. הילד שלך היה לו קשה, אבל הוא התאמץ, והוא עמד בהבטחה שלו. איך אתה יכול לא לקנות לו בנם? אבל אני יודע שברשה, אז לאנשים לא היה כסף. באמת אנשים עבדו קשה ולא כסף. ואז אמרתי, ילד יקר, אבא הבטיח, אבל אולי באמת אין לו כסף. תחשוב על זה, אבא עובד קשה בשביל שתאכלו ושתלמדו ואין לו כסף לא בנם. ואז בא לי רעיון, אמרתי לו, תראו עכשיו סתיו, עוד מעט חורף, פוחות, שלגים, אף אחד לא הולכים על אופניים פה בחורף. אחר כך יבוא אבי, יתחיל להוריד, ילדים יתחיל לגנים, אב יקר, יש לך עכשיו חצי שנה זמן, תחסוך כסף, תקנה לו אופניים. אני מאוד רוצה לקוות שהוא אכן עשה את זה. קשה לי להאמין אחרי תוכנית רדיו כזאת שהוא לא עשה את זה. עשיתי עיתון ילדים שבו הילדים כותבו לילדים. הכל עשינו כדי, באמת, כי ילד ראוי לדבר הזה. ועזרו לילדים מחנכים, אני לא הייתי לבד. הייתה לי ידידה טובה, פוספה ויצ'ינסקה, בוגרת החינוך בווינה, ממנה למדתי המון. גם איתה נסעתי לעין חרוד. הרגשתי שמתחיל להיות קשה כאן בפולין ליהודים. נסענו לעין חרוד וראיתי ארץ נפלאה, איזה יופי הילדים כאן גדלים, כמה טוב יכול להיות פה. שנינו כבר קיווינו להישאר שם. אני שגדלתי במשפחה מתבוללת, פתאום התחלתי להאמין שציונות, ארץ ישראל, זה הפתרון העם היהודי. סטפה הפכה להיות מרכזת חינוך בעין חרוד, ואני נאלצתי לחזור, כי היה לי פה ילדים שהיה צריך לטפל בהם. וסטפה נשארה שם. היא באה ב-39 לקחת אותי לישראל. אבל אמרתי לה, יש פה איום, יש אומרים שתהיה מלחמה, איך אני יכול לעזוב עכשיו את הילדים? והיא נשארה איתי פה. בדרך כלל ניסיתי לשמור על אווירת ומדת ילדים, אבל לפעמים באתי במצב רוח היה שפור, ילדים רבו זה עם זה. בכלל שרבו גם היה לי טריק. הסטאר שכזה, יום אחד תפס אותו מרביץ לילד. הוא לא היה לי בסדר. היה לי מנה כזה, חילוק דרך התערבות. מתערבים, תעמוד, תקבל סוכריות, שוקולד, תעמוד בהבטחה. ואז הוא אומר לי, אני לא אגוד יותר. אמרתי לו, סטאשה, אני מוכן להתערב איתך, דוקטור, שאני לא אגוד יותר. אמרתי לו, בוא, מה אני אתערב? הוא אומר לי, על 20 סוכריות, 20 שוקולדים. וואו, זה פרס יקר. אוקיי, מתערב, אבל כמה פעמים אתה לא אגוד ביום? הוא אומר לי, לפחות 10 פעמים. אמרתי לו, אתה יודע מה? במקום על 20 שוקולדים, בוא, אני אקח פעם ראשונה, אני אתערב על 5 שוקולדים. מחר אתה מרביץ רק 6 פעמים. איך זה? אני אומר, בסדר. ויום אחרי זה אני אומר לו, עכשיו אתה מרביץ, יורד ל-3 פעמים. תוך שבוע הילד יפסיק להרביץ. לא האמנתי. ואני חוזר שוב, לפעמים פה רבו גם. ולא תמיד היה פה שמח, אבל אני לא אהבתי לראות בית בדיכאון. אז כשהייתי נכנס לפעמים ורואה את הילדים קצת עצובים, רבו, עושה לצב רוחה, הייתי נעמד ככה בחדר, שם את המכתרת שלי בכיס, עושה ככה. טוט! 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 ואז, שש! שש! בכבש, וילד היה מסתובב טלפון.